עם ישראל בשורש שלו, בפנימיות שלו, אחד. העם ישראל למעשה זה הדבר הכי מאוחד, הכי קשור, הכי מחובר בכל הבריאה כולה. אין שום גוף נברא שמחובר אחד עם השני כמו עם ישראל. כאשר יש עת צרה לעם ישראל, אנחנו רואים ברגע אחד, ברוך השם, ברגע אחד, כל המחלוקות, כל הפירודים, כל השנאה, כל המחלוקות התבטלו ברגע אחד. ואנחנו רואים עכשיו דבר נפלא. אנחנו רואים כזאת אחדות בעם ישראל, כזה אהבה, כל הגוונים, כל העדות, כל הרובדים, כל הזרמים, כולם תומכים אחד בשני, מבינים אחד את השני. אמר לי אתמול ידיד, אחד המבחנים שלי לאחדות עם ישראל זה הנסיעה בכביש. פתאום אנשים מתחשבים בזולת, יותר, הרבה יותר רגישים, הרבה יותר בעדינות מתייחסים. אנחנו נמצאים במהלך מופלא ונפלא של אחדות. זה המצב האמיתי של עם ישראל. נהפוך הוא, מה שהיה קודם המלחמה הנוראית הזאת, זה היה המצב השקרי של עם ישראל. עכשיו זה מתגלה המצב האמיתי. אחד הדברים החשובים ביותר זה לבקש מהקדוש ברוך הוא, בורא עולם, תזכה אותנו להישאר באחדות הזאת, גם שהכל יהיה לטובה, גם שהכל יסתדר, ותיגמר המלחמה הזאת לטובה. ואל נקמות השם ינקום בכל האויבים שלנו, בכל השונאים שלנו, ישמיד אותם מעל פני האדמה, את כל הרשעים של אומות העולם, שבהם עושים כאלה דברים נוראים. אבל גם אם לא יצויר, שאנחנו נחזור למציאות של רגיעה, להתפלל עכשיו שנזכה שאור האחדות הזאת ילווה אותנו גם במצבים אחרים. שהקדוש ברוך הוא לא יצטרך להביא אותנו למצבים כאלה קשים כדי לגלות את אחדות עם ישראל. לכן כבר מעכשיו להתפלל על הנקודה הזאת. דבר נוסף שחשוב מאוד להתפלל על זה, שעם ישראל לא ייכשל בגאווה. לא המנהיגים, לא האנשים החכמים, אנשי התקשורת, אנשי התרבות, אנשי השכל. לדעת, הניסיון, ניסיון גדול מאוד לשמור על מידת הענווה ולהיזהר מכוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. לדעת שכל מה שנעשה עם עם ישראל זה ניסים מופלאים, אין בכלליות ואין בפרטיות. הקדוש ברוך הוא משגיח על כל אחד ואיתנו באופן פרטי ופרטי פרטות בכל רגע ורגע ביום, בכל רגע ורגע במצבים של החיים שלנו. לא ליפול לגאווה, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. זה לא כוחנו ולא עוצם ידינו לא עושים שום חיל, והקדוש ברוך הוא לימד אותנו ומראה לנו את זה. אסור לנו לשכוח, אם הקדוש ברוך הוא לא שומר עיר, שב שקט שומר. ללכת עם שתי הנקודות האלה, לבקש מהקדוש ברוך הוא שעם ישראל ישמור על האחדות ועל האהבה הזאת לתמיד לעד, ולהתפלל שגם אנחנו גם אחרים לא ניפול לידי גאווה, לא ניפול לידי הרגשה כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, אלא לדעת שכל הצלחה, כל ניצחון, שבעזרת השם רק נראה ניצחונות ורק נראה הצלחות, אבל זה רק במתנה, בהשגחה, בכוח השם נעשה כל זה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.